בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש בשרוול לחץ של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. שרוול הלחץ מסייע למצב של אי זרימת דם, לפי המלצת הרופא. ביד שרה ניתן להשאיל שרוולי לחץ ליד ולרגל בגדלים שונים, ושרוול לשתי הרגליים יחד. כמו כן, השרוול מגיע במספר מידות המתאימות לגודל יד המשתמש. והנה הוראות השימוש בשרוול הלחץ. בכדי להפעיל את המכשיר, יש להסיר את הפקק מהמחבר בעל ארבע הכניסות ולהכניס אותו לצד שמאל של המנוע. יש לוודא כי החיצים על המחבר מכוונים כלפי צג המנוע. לאחר מכן, נכניס את היד או הרגל לשרוול ונחבר את כבל החשמל לשקע החשמל. בשלב הבא, נלחץ על כפתור ההפעלה ונוודא שנורות הצג נדלקו. שימו לב, ניתן לבחור הפעלה חלקית על הרגל או היד בלחיצה על אחד או יותר מהחלקים המופיעים כאן בציור. לחיצה והופעת צבע כחול תנפח את האזור המסומן. לחיצה נוספת תחבא את הניפוח באזור. חשוב לשים לב, למכשיר ישנם שני מצבים. באמצעות לחיצה על A, המכשיר מנפח אזור אחד. לאחר מכן האוויר יוצא, ולאחר מכן מנפח אזור שני, ואז האוויר יוצא וכן הלאה עד ארבעה אזורים בכל זמן השימוש. לעומת זאת, במצב B, המכשיר מנפח בהדרגה אזור אחר אזור, תוך כדי שהוא משאיר את האזור הקודם מנופח בכל זמן השימוש. למכשיר שלוש אפשרויות של משך זמן הפעולה, 10, 20 או 30 דקות. בחרו את המצב הרצוי עבורכם. לאחר מכן, נגדיר את רמת לחץ האוויר הרצוי. הטווח נע בין 20 ל-250 לחץ כספית. כדי לקבוע את רמת לחץ האוויר הרצוי, נלחץ על סימוני פלוס או מינוס. לסיום, נלחץ על כפתור התחל, והמנוע יתחיל להזרים אוויר לשרוול, בלחץ ובמקומות שהוגדרו. לחיצה נוספת תחבא את המנוע ותוציא את כל האוויר. כדי לנתק את הצינור, יש ללחוץ עליו משני צידיו ולשלוף אותו החוצה. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.